איתי בלומנטל, שווים אליך, ואתה עם משה מזוז, תושב העיר. כן, אנחנו פה עם משה מזוז, הוא בן 21, הוא גר בבני ברק, הוא יכול לספר לנו איך זה נראה בימים האחרונים כאן. אנחנו ברחוב רבי עקיבא, רחוב מרכזי, עמוס וסואן בדרך כלל, אפשר לראות שמאחוריי הוא בסדר. משה, כן. בוא תספר לי איך נראה הרחוב היום. הרחוב היום די שומם, אין אנשים חוץ מאלה שאני רואה אותם מסתובבים כדי לעשות את הקניות של הבוקר. מעבר לזה אין שום בן אדם. אוקיי, אז בעצם אפשר להגיד שהציבור החרדי, אולי תושבי בני ברק, כן נשמעים להנחיות, נכון? כן, התושבים נשמעים להנחיות של הרבנים, והכל בסדר, חוץ מהלוויה שקרתה אתמול בלילה, שזה מיעוט מאוד קטן מהציבור, שזה לא מייצג את הקהילה שלנו, הם לא נשמעו להוראות הרבנים שלא לצאת מחוץ לבית, זה פשוט מכתים את השם של הקהילה שלנו, וזה לא, זה לא, זה לא אנחנו, זה אלה שעושים את ההפגנות בצמתים בלעיתים די תכופות, קורה שאנחנו נתקעים בפקקים, ותמיד אומרים זה החרדים ולבושים שחור לבן וחושבים שזה אנחנו, אז לא, זה לא אני וזה לא כל התושבים פה, זה פשוט הורס ומכתים את השם שלנו, זה פשוט קומץ מאוד קטן שהוא עושה את כל האירועים האלה, שפשוט גם לרבנים הם לא נשמעים. אתמול דיברתי עם תושבים אחרי ההלוויה, ואמרו לי שפשוט הם הגדירו אותם תושבים אחרים כרוצחים, כי הם פשוט עושים את זה, זו תחושה שאתה מתחבר אליה? כן, כן, זה פשוט, אם הרבנים ויש חוק שאסור לצאת, זה לא סתם, אין, הרבנים לא סתם אומרים לנו לא לצאת, זה אומר שזה פוגע בבריאות שלנו, ואם בצורה כזאת גסה הם יוצאים בכמות כזאת, זה אומר שבאמת זה אפשר לקרוא לזה בגדר רוצח. טוב, תודה רבה, משה. בבקשה, המשך יום טוב. כן, זה הכל פה מבני ברק. צריך להגיד, כל האנשים שאנחנו מדברים איתם מדברים על המיעוט של הפלג, קבוצה של אתמול לפחות 300-400 אנשים שהגיעו להלוויה הזאת כאן בלילה. סיכום? חוץ מזה, יחסית, אפשר לראות מאחורי הרחוב רגיל, רוב התושבים של בני ברק נשמעים להנחיות, ונקווה שזה יימשך ככה לפני שיהיה מאוחר מדי. תודה, איתי בלומנטל בבני ברק, תודה רבה.